אנחנו בסיישן ארק 305, SaaS Architecture Pitfalls Lessons from the Field, ואנחנו הולכים לדבר על מכשולי מסע SaaS. בשנים האחרונות עבדנו עם מאות לקוחות, חברות ספקות SaaS, ולמדנו שיש מספר טעויות נפוצות שחוזרות על עצמם, ושמקשות על החברות האלה להגיע ולממש את היתרונות שמודל SaaS מאפשר. לכן אנחנו מדברים כדי שתוכלו ללמוד ולהימנע מהטעויות האלה, וגם כדי לכוון אתכם לפתרונות שהוכיחו את עצמם כמוצלחים. אז לי קוראים פליקס ברמן, אני Senior Solutions Architect ב-AWS, עם פוקוס התמחות בתחום ה-SaaS, ואיתי ביחד יעבירו את הסיישן ועדים תרישוק, גם הוא Solutions Architect ב-AWS, ואורן יוסיפון, VP Product SaaS Platform מחברת Celebrate, שבהמשך יספר לנו קצת על מסע ה-SaaS שלהם. אז היתרון המרכזי במודל ה-SaaS הוא אג'יליות העסקית. ומה זה אומר אג'יליות העסקית? זה אומר יכולת של מוצר להתאים את עצמו לשווקים שונים, לערוץ ולשרת לקוחות במקומות שונים בעולם, ולהתאים את עצמו במהירות לשינויים בשוק. כמובן שהאג'יליות העסקית נשענת על האג'יליות הטכנולוגית, וזה אומר יכולת לשחרר שיפורים בקצב מהיר. כי אם פעם זה היה בסדר לחכות לגרסה חודש או רבעון, אז היום הציפייה אצל לקוחות SaaS לקבל פיצ'רים ותיקוני באגים בטווח של ימים, לפעמים אפילו שעות. המרכיב הנוסף באג'יליות העסקית הוא האופרציה היעילה. וזה אומר, תדמיינו לכם צוות קטן שמתפעל מערכת שלמה בעזרת תהליכים אוטומטיים, ויש לו גישה במבטה לכל מקום, לכל טננט או לקוח, לכל חוויית משתמש. אם עבדנו נכון במודל SaaS, קיבלנו יתרון נוסף, וזאת יכולת של מוצר שלנו לגדול ולהגדיל את הרווחיות לאורך זמן. לגדול גם בכמות הלקוחות, גם בממדים כמו שווקים ומדינות, וגם בנפח הפעילות של הלקוחות הקיימים. כלומר, מה שזה אומר בשבילכם, זה לאפשר ללקוחות הקיימים שלכם לגדול ביחד אתכם. בעניין הרווחיות יש דבר אחד שחשוב מאוד להבין. הרווחיות של מוצר SaaS לא מתחילה בכסף שהלקוחות מכניסים. הרווחיות של מוצר SaaS מתחילה באופרציה היעילה ובצמצום העלויות. והשאלה היא, כמה טובים אתם בזה? ומסתבר שלהיות טובים כשבונים מוצר SaaS זה לא כזה טריוויאלי. כי יש מכשולים שמחכים בכל שלב בדרך. לכן יש מספר שאלות מאוד חשובות שצריכים לשאול את עצמנו. אז כבר בשלב הרעיון, החלטנו לבנות SaaS, האם קיבלנו החלטה נכונה? האם בדקנו שמודל SaaS מתאים למוצר? האם למדנו שהוא מוסיף ערך ללקוחות? האם למדנו ששוק גדול מספיק בשביל להחזיר את ההשקעה? בשלב הדיזיין, האם אנחנו לומדים וחוקרים על הפרופילים השונים של לקוחות שאנחנו הולכים לפגוש, המדינות והשווקים השונים שהולכים להגיע אליהם, והרגולציות שנצטרך לעמוד בהן? האם אנחנו בונים את הדבר שהבטחנו? האם מה שאנחנו בונים יעמוד ב-SLA שהבטחנו? האם אנחנו מבינים את חוויית המשתמש שהלקוח הולך לקבל בסופו של דבר? האם אנחנו בונים מערכת שמותאמת לאופרציה יעילה על ידי צוות קטן, כמו שאמרנו? האם דאגנו לעשות אוטומציה לכל תהליך שחוזר על עצמו? ועכשיו המוצר כבר עובד ואנחנו באיטרציות על כל השלבים. לומדים על הפעילות של הלקוחות, כמובן גם העלויות שהפעילות הזאת מייצרת. האם אנחנו מתמידים בתהליך אופטימיזציה שמתבסס על הלמידה הזאת? וזאת הייתה תזכורת קצרה, מה זה SaaS, איזה יתרונות הוא נותן, ובאיזה תחומים בגדול צריך לשים לב ולהיזהר. עכשיו בואו נהיה יותר ספציפיים, נדבר על חמש טעויות הכי נפוצות. טעות מספר אחת, לומדים אך ורק על פרופיל אחד של לקוח, ובונים את המוצר לטובת הפרופיל הזה. מתחילים לשווק, תוך זמן קצר, פוגשים לקוח מפרופיל שונה, ומופתעים מהדרישות שלו. וזה מיד גורר את הטעות השנייה. פגשנו לקוח מפרופיל שונה, הופתענו מהדרישות, דבר ראשון שעשינו, פתחנו ברנץ' בקוד. וברנץ' פר לקוח לא עובד עם מודל SaaS. אם נתחזק ברנץ' פר לקוח או ברנץ' פר פרופיל של לקוח, לא נוכל לשחרר שיפורים בקצב מהיר ולא נוכל לייצר אופרציה יעילה. לכן, כבר בשלב הרעיון, מסכימים שיש אך ורק גרסה אחת למערכת. עכשיו, כמובן, יש צורך בהתאמות, אבל יש דרכים נכונות לעשות את זה ואנחנו מדברים עליהם בהמשך. טעות נוספת, חוסכים על אוטומציה. עכשיו, קל מאוד לוותר על תהליך אוטומטי שעל המשקל פונקציות שאפשר למכור ללקוחות. אבל בלי תהליכים אוטומטיים לא נוכל לייצר אופרציה יעילה ולא נוכל להגיע לאג'יליות עסקית. קרו מקרים לספקות SaaS שסירבו ללקוחות חדשים לעלות למערכת בגלל שלצוות שלהם לא הייתה את האפשרות לטפל בלקוחות החדשים האלה. לכן, מרכיב אוטומציה הוא מרכיב
קריטי במודל הסאס. הוא קריטי בשביל לאפשר לכם לגדול. לטעות הרביעית אני מתחבר באופן אישי. אני אוהב את שיטת הפיתוח האג'ילית שאומרת, תבנו את הדבר הפשוט שיכול לעבוד. עשיתי את זה הרבה שנים בתור מפתח. אבל זאת שיטה טקטית. בתור ארכיטקטים של סאס אנחנו חייבים להיות אסטרטגיים. ומעבר לפרופיל הלקוח שבונים עליו היום, חייבים לחשוב מי פוגשים מחר, באיזה שווקים, באיזה מדינות, איזה רגולציות פוגשים אותם. אם לא נתכנן את הדרכים להגיע למקומות האלה, יהיה לנו גם קשה להגיע לשם. בא Chief Financial Officer עם חשבונית של AWS, אומר שהיא גדולה מדי. וזאת בכלל לא זווית נכונה לגשת לשיחה הזאת. וגם על זה מדברים בהמשך. אז אלה היו חמש טעויות הנפוצות. עכשיו בואו נראה איפה הטעויות האלה פוגשות אותנו בדוגמאות מאוד קונקרטיות של האפליקציות, שבנויות על המחירים האמיתיים. זמנינו מוצר מעולה, מערכת לשוק אנטרפרייז, שיווקנו אותה בהצלחה לחברות קורפורט ענקיות במשך חצי שנה. ואז מגיע הביזנס, אומר, זיהינו פוטנציאל אצל עסקים בינוניים וקטנים, בואו נתחיל לשווק. אבל אי אפשר לשווק. למה אי אפשר לשווק? כי המחיר שגובים מחברות אנטרפרייז לא תחרותי אצל עסקים בינוניים וקטנים. ואי אפשר להוריד, למה אי אפשר? כי המחיר של האופרציה הוא כל כך יקר, שאם נוריד, העסקה תהפוך ללא רווחית. אז בואו נראה מקרוב מה קרה כאן. אז הארכיטקטורה של האפליקציה עצמה היא די טיפוסית. יש לנו כאן קלאסטר של Elastic Kubernetes Service, בתוכו רצים מספר סרוויסים אפליקטיביים, בקונטיינרים. דאטה נשמר בדאטאבייס רלציוני של אורורה. ויש לנו גם את Open Search שמאנדקס את הדאטה לטובת החיפושים. ובתחילת הדרך, מתוך פשטות המחשבה ובגלל שחשבנו אך ורק על הלקוח הגדול, אמרנו, אז כל פעם כשמוסיפים לקוח למערכת, ופה בואו נסכים על מונחים, לקוח, טננט, טננט, לקוח, זה אותו דבר, וכשמוסיפים טננט למערכת זה נקרא אונבורדינג, אז כשעושים אונבורדינג של טננט למערכת, פורסים בשבילו סביבה. הסביבה הזאת כוללת את כל הקומפוננטות של האפליקציה, והיא מיועדת אך ורק לאותו לקוח. עושים אונבורדינג לטננט נוסף, גם בשבילו פותחים סביבה, וגם היא מיועדת אך ורק לטננט הנוסף. ולמודל הזה של הדיפלוימנט קוראים סיילו. חשוב מאוד להבין, סיילו זה רק אופציה יחידה. למעשה היא נמצאת בקצה אחד של קשת רחבה, שבקצה השני שלה נמצא מודל של פול, ובמודל של פול כל המשאבים משותפים לכל הטננט. ואנחנו נראה שבעצם הפתרונות האופטימליים פרוסים לכל אורך הקשת. אז אמרנו צריך לצמצם את העלויות. מה אפשר לצמצם כאן? אז מתברר שבארכיטקטורה הזאת המרכיב המשמעותי בעלויות הוא Open Search. עכשיו זה לא מפתיע, כי Open Search פורסים אותו על מספר מכונות, מכל מכונה הוא לוקח אחוז של משאבים שזה נקרא Overhead, ואז גם מכפילים את המכונות בשביל הדיורביליות, ובקלות אפשר לקבל קומפוננטה שמייקרת את הפתרון. לכן, כשפורסים Open Search, נשתדל לפרוס אותו בכמה שפחות מופעים. וזה בדיוק ההפך ממה שקורה כאן, כי הרי כל פעם שפורסים טננט חדש, פורסים בשבילו את ה-Open Search. אז הדבר הכי ראשון שנעשה, אנחנו ניקח את ה-Open Search, אנחנו נוציא אותו החוצה מהסיילו של הטננט, ונשתף אותו בין כל הטננט. עכשיו, כמובן, נמשיך לדאוג להפרדה של הדאטה, ואם זה היה דומיין פר טננט, עכשיו זה יהיה אינדקס פר טננט בתוך דומיין משותף. מי שינסה לעשות את המעבר הזה אצלו במערכת, יגלה שזה פרויקט שלם, אבל זה אפשרי. אז אחרי שעשינו את זה, כבר שיפרנו, לא מספיק. אז מה עוד אפשר לעשות? אז אמרנו שאג'יליות עסקית, זאת יכולת של מוצר להתאים את עצמו לשוק. ודיברנו על חברות אנטרפרייז, עסקים בינוניים ועסקים קטנים, של שלושה שווקים שונים. אז איזה כלי יש לנו שמאפשר לנו להתאים את המוצר שלנו לשלושת השווקים האלה? אז לכלי הזה קוראים טירים. טיר זו דרך לסווג את הלקוחות שלי לקבוצות, לפי הפרופילים שלהם. אז בעצם כשאני עושה אונבורדינג של טננט, אני משייך אותו לטיר מסוים. ואז אני יכול להחליט על מספר דברים שאני עושה בצורה שונה בתוך המערכת, בהתאם לטיר. אז בואו נראה, יש לנו כאן חברות אנטרפרייז, שנגדיר להם טיר שנקרא Advanced, ויש לנו חברות שהם עסקים בינוניים, נגדיר להם טיר סטנדרט. ומה נעשה שונה בטיר סטנדרט? אז נמשיך באותו עיקרון ונוציא גם את הדאטאבייס, את האורורה, מחוץ לסיילו של הלקוח, ונשתף אותו בין כל הטננטס של טיר סטנדרט. כמובן נדאג גם פה להפרדת נתונים,
אז אם זה היה קלאסטר פר טננט, עכשיו זה סכמה פר טננט בתוך קלאסטר משותף. ומסתבר שזה מספיק לסטנדרט טיר, ועכשיו אנחנו יכולים לשווק אותו במרג'ון רווחי גם לעסקים בינוניים. עדיין לא מספיק טוב לעסקים קטנים. אז לעסקים קטנים נמשיך ונגדיר טיר שנקרא בייסיק, ומה שנעשה שונה בבייסיק טיר, אז אם בסטנדרט המשכנו לפרוס קלאסטר של EKS לכל טננט, אז בבייסיק אנחנו נפרוס קלאסטר אחד, ואת כל הקונטיינרים של כל הטננט נריץ שם. מה שזה נותן לנו, נותן לנו את האפשרות לשתף קומפיוט, בעצם לשתף המכונות שמריצות את הקונטיינרים, ובכך אנחנו מקבלים את הקוסט אופטימיזיישן הנוסף שחיפשנו. ועכשיו אנחנו יכולים לשווק את המוצר לכל שלושת השווקים במרג'ן רווחי. והשורה התחתונה בדוגמה הזאת, מילת מפתח היא גמישות. לא נאחזים במודל דיפלוימנט אחד, לא מנסים בעזרתו לשרת את כל סוגי הלקוחות, אלא מבינים שיש לנו פרופילים שונים, מגדירים טיר לקורד פרופיל, ולכל טיר מתאימים את המודל של הדיפלוימנט, שנותן את האיזון הנכון בין היכולות או SLAs לבין העלות ולפיכך המחיר. בואו נראה דוגמה נוספת. הפעם בנינו מערכת כרטוס לשוק הבידור, והלכנו בקשת של המודלים של הדיפלוימנט לקצה השני, בנינו אותה במודל של פול, כמו שאמרנו, בפול כל המשאבים משותפים לכל הטננס. והנחנו שכל הטננס אותו דבר, אך לא ככה היה מקרה. אז היו מספר תיאטראות קטנות והיה אצטדיון ענק. יום אחד ערך האצטדיון הענק מופע של אומן מאוד מבוקש, כזה מבוקש שכרטיסים נמכרים תוך זמן מאוד קצר, ואנשים, עשרות אלפי אנשים שרצו, הקהל שרצה להגיע למופע, ביום של פתיחת המכירה, באותה שעה, ישבו ורפרשו בבראוזר בשביל ברגע פתיחת המכירה להיכנס ראשונים ולהספיק לקנות כרטיס. אז מה שקרה ברגע פתיחת המכירה, עשרות אלפי אנשים התחילו לשלוח בקשות למערכת, בשביל להבין איך זה השפיע, בואו נסתכל על הארכיטקטורה. אז כל הבקשות קיבל API Gateway, באותו זמן לא היו הגדרות מיוחדות על API Gateway, כל בקשה היה מעביר ללייר הבא, שזה אפליקציה, שממומשת בלמדה. עכשיו חשוב להבין, מי שלא מכיר, למדה יש לה concurrency quota, שזאת כמות ההפעלות הבו זמניות שאפשר להריץ במקביל בכל רגע של זמן. אז עשרות אלפי אנשים שלחו בקשות, הריצו את הלמדה, ובעצם ניצלו את כל ה-concurrency quota. שזה אומר שעכשיו התיאטראות הקטנות בכלל לא הצליחו להריץ את הלמדה, ומבחינתם בעצם המערכת הושבתה. משהו שאנחנו אף פעם לא רוצים שיקרה במוצר הסאס שלנו. ולתופעה הזאת קוראים תופעת השכן המרעיש, noisy neighbor, ופה אנחנו מדברים על למדה, זה לא מוגבל ללמדה, זה יכול לקרות בכל שכבה ושכבה של האפליקציה. ובואו נראה בדאטה טיר, אנחנו רואים שיש לנו את הקלאסטר המשותף בין כל הטננט, סכמה פר טננט, אז אם נושיב טננט קטן ששומר מעט דאטה ושולח מעט בקשות, ולידו נושיב טננט גדול ששומר המון דאטה ושולח המון בקשות, אז גם פה הטננט הגדול ישפיע על הטננט הקטן. אז מה אפשר לעשות? איך אפשר לפתור את הבעיה? אז לפני שנדע לפתור את הבעיה, בכלל אנחנו צריכים להבין שיש בעיה. איך אנחנו בכלל יודעים שיש טננט שצורך הרבה יותר משאבים מטננט אחר? הרי אנחנו פה במצב של פול. כל משאב משותף לכל הטננט. איך אנחנו יודעים באיזו פרופורציה הטננט השונים משתמשים במשאב? אז בשביל זה נשתמש במוצר המוניטורינג שלנו, ונדאג בכל לוג ובכל מטריקה שאנחנו מוצאים מהאפליקציה, להוסיף את הפרמטר של טננט ID. ואז, אחרי שהוספנו טננט ID, אנחנו נוכל לבקש ממוצר המוניטורינג שלנו סיכום לפי טננט. אז כאן אתם רואים שאנחנו שולחים ל-CloudWatch את השאילתה שמייצרת סיכום לפי טננט. כמובן, CloudWatch זה רק דוגמה, אתם יכולים לעבוד עם כל מוצר מוניטורינג שתבחרו, כמו Datadog לדוגמה. וברגע שאנחנו רואים סיכום פר טננט, אנחנו מיד רואים שהטננט מספר 2 בכלל לא כמו טננט מספר 1 ולא כמו טננט מספר 3. אז למעשה זיהינו שיש לנו פה פרופיל שונה של לקוח. ומה אנחנו עושים כשאנחנו רואים פרופיל שונה של לקוח? אנחנו מגדירים טירים. אז נגדיר טיר ללקוח קטן, שזה סטנדרט, וללקוח גדול, שהוא advanced. אבל דבר ראשון, חייבים לטפל במקרה הזה של הלמדה, של ה-concurrency. אז דבר ראשון, נגדיר throttling, כמות הבקשות שהמערכת שלנו מוכנה לקבל מבחוץ, ביחידת זמן. אז לדוגמה, נגיד שסטנדרט זה 50 בקשות לשנייה ו-advanced 100 בקשות לשנייה, אבל מה שחשוב, שזה לא 800 נגיד, אז זה כבר מוגבל. ובכך הגדרנו איזושהי פרופורציה לשימוש בריסורסים. בנוסף ללמדה יש כלי נוסף שנקרא Provisioned Concurrency, שזה כמות הפעלות בו זמניות שאני יכול לשים בצד, ואז אף אחד לא יכול לאכול ממנה, לא משנה מה, ככה אני דואג שלמדה שלי אף פעם לא תושבת.
אחרי שעשינו את זה, נתקדם לעדת עתיר, אז גם פה אנחנו ניקח את הטלנט המרעיש והגדול, אנחנו נוציא אותו מהקלאסטר המשותף, נביא לו קלאסטר משלו. עכשיו הטלנט הקטנים בסטנדרט טיר ממשיכים לשתף את הקלאסטר, הם לא מפרים אחד לשני. הגדול שמפעיל הרבה לחץ על הדאטאבייס, קיבל עכשיו קלאסטר משלו. ועל ידי המהלכים האלה בעצם מיגרנו את תופעת ה-Noisy Neighbor, ועכשיו המוצר שלנו יודע לשרת גם לקוחות קטנים וגם לקוחות גדולים, בלי שיפריעו אחד לשני. אז מה משותף לדוגמה הזאת ולדוגמה הקודמת? שבשתי הדוגמאות זיהינו פרופילים שונים של לקוחות, הגדרנו להם טירים, לכל טיר התאמנו מונטי דיפלוימנט שנותן את האיזון בין היכולות וה-SLAs לעלויות והמחיר, ובכך התאמנו את המוצר שלנו לשווקים שונים. אז אחרי שדיברנו על הדוגמאות האלה, אני מזמין את ודים והוא ידבר על שלוש דוגמאות תוספות. שלום לכולם, אז אני ודים, גם אני סולושן ארכיטקט ב-AWS וגם אני מלווה לקוחות בתהליך המעבר לסאס, ועכשיו אנחנו נדבר על עוד כמה דברים שלקוחות נתקלים בהם. הבעיה הבאה שקורית זה שאנחנו לא מתייחסים נכון לעלויות. עברנו למערכת סאס ואז מגיעים אנשי הכספים ואומרים למה החשבונית עולה, כמה כל לקוח עולה לנו, הבטחתם לנו סאס, הבטחתם לנו שהחשבונית תהיה קטנה, מה קורה פה? ואתם חייבים לדעת לענות על השאלות האלה. עכשיו, לפני שאתם עונים על השאלות האלה, מה בעצם אנשי הכספים רוצים לראות? מה זה גרף עלויות שנראה טוב? אז זה מה שהם רוצים לראות. ככל שלקוחות מצטרפים למערכת ויש יותר ויותר שימוש, העלויות מן הסתם עולות. אבל הרווחים שלנו נראים ככה. לא באופן זהה לעלויות, אלא בצורה אקספוננציאלית. למה? כי בהתחלה יש לנו תהליך של פיתוח, של מרקט פיט, של כל מיני מחקרים וכאלה, ואין הרבה רווח. ולאחר מכן, אנחנו כבר נכנסים לשלב של סקיילינג, שהרווחים הרבה הרבה יותר גדולים, כי המערכת שלנו כבר למעלה, וכל מה שאנחנו עושים זה לצרף לקוחות חדשים. ולמעשה, כל לקוח חדש שמצטרף, יש לו עלות שולית פוחתת. בסדר? עכשיו, איך אנחנו יודעים למעשה להראות את הדבר הזה? קודם כל, אנחנו צריכים לעקוב אחרי העלויות. פליקס דיבר מקודם על כמה מודלים, אז יש לנו את מודל הסיילו. במודל הסיילו יש לכל לקוח ריסורסים משלו, למדות משלו, AKS משלו, דיינמו DB וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אפשר לתייג אותם ולשים עליהם טג עם השם של הטננט, ואז אנחנו יודעים שזה שייך ללקוח. אז יש לנו פה לקוח טננט אחד שעובד במודל סיילו, ויש לנו עוד לוקח, טננט 2, שגם הוא עובד במודל הסיילו, וגם אותו אנחנו מתייגים. בנוסף לזה יש ריסורסים שמשותפים לכל הלקוחות שלנו, שזה כל מיני דברים של אונבורדינג, של מוניטורינג, של אובזרבביליטי, של אידנטיטי, כל הדברים האלה. אותם בעצם אנחנו צריכים לתייג כמשהו משותף ולעשות עליהם הערכה גסה כמה כל לקוח צורך לנו. אנחנו לא נתמקד בזה עכשיו, אנחנו נתמקד במודל השני שפליקס דיבר עליו, שזה מודל הפול. במודל הפול יש לנו לקוחות שמשתמשים באותם ריסורסים, יש לנו כמה לקוחות שמשתמשים באותה למדה. איך אנחנו יודעים איזה לקוח צרך מה כשאנחנו לא יכולים לתייג את זה? וזה בעצם השאלה שעליה אתם צריכים לדעת לענות. הדרך לענות על זה, זה קודם כל לתפוס consumptions, למדוד consumption. לדוגמה, יש לנו ב-API Gateway. בשביל לדעת איזה לקוח ישתמש ב-API Gateway הזה, אנחנו יכולים להוסיף בהדר, להוסיף איזשהו טוקן עם השם של הטננט, ואז אנחנו יודעים שהקריאה הזאת שייכת לטננט מסוים, ואנחנו רושמים את זה ב-CloudWatch. לאחר מכן אנחנו כותבים באמצעות CloudWatch Insights שאילתה, ואז אנחנו מוצאים את כל הדאטה שקשור לטננט הזה. דוגמה נוספת, יש לנו Load Balancer. Load Balancer אנחנו יכולים להגדיר דומיינים. אז אנחנו נגדיר דומיין לכל טננט. הלוגים האלה של Load Balancer הולכים ל-S3, ומ-S3 אנחנו יכולים להשתמש בכלי שנקרא TINA, בשביל לעשות שאילתה. ולהוציא את כל מה שקשור לדומיין הזה, וככה אנחנו בעצם יודעים כמה כל לקוח צרך. אנחנו רוצים לרדת יותר לעומק, לא רק ברמת הריסורסים, אלא ברמת הקוד.
למעשה כשהקוד שלכם רץ, ולא משנה איפה הוא רץ, בין אם זה בלמדה, בין אם זה ב-EKS, בין אם זה ב-EC2, איפה שאתם רוצים, אתם כבר יודעים מי הלקוח שהריץ את זה. יש לכם ביד tenant ID. אז מה שאתם יכולים ליצור זה custom metric ב-CloudWatch, ולתפור פנימה את ה-tenant ID, בערך ככה. ואז ברגע שהקוד הזה רץ, אתם שולחים קריאה ל-CloudWatch metrics, וזה נרשם שמה. ולאחר מכן, גם כן, עושים שאילתה ויודעים להוציא את כל מה שקשור לאותו טננט. עכשיו אנחנו רוצים להבין איך זה מתחבר עם העלויות. אז קודם כל יש לנו את הדאטה שלנו, פה לדוגמה הדאטה ב-CloudWatch, אנחנו כותבים איזושהי למדה, זה לא חייב להיות בלמדה, זה יכול להיות בכל קוד שאתם רוצים, שמעשה שולפת את הדאטה ועושה אגרגציה לפי טננט ID, ובמקביל אנחנו שולפים דאטה ממערכות הקוסט שלנו, דוגמה מקוסט אקספלורר. ואז אנחנו עושים אגרגציה לכל הדאטה הזה ביחד ושומרים, למשל ב-DynamoDB, איזושהי טבלה כזאת שאומרת tenant ID, כמה הוא עלה וכל הדברים האלה. אחרי שעשינו את זה אנחנו יכולים להציג את הדאטה הזה על דשבורד. לדוגמה, להשתמש ב-QuickSight. אנחנו יכולים להראות גרף כזה. Cost per tenant, ממש להראות כמה עלה לנו כל tenant במערכת. אפשר לקחת את זה עוד שלב. פליקס מקודם דיבר על טננטים, סליחה, על טירים. אנחנו גם יכולים להציג כמה כל טיר צרך, כי יש לנו את המידע הזה ב-DynamoDB. וככה בעצם אנחנו יכולים להראות לאנשי הכספים את מה שהם רוצים לראות, שזה כמה כל לקוח עולה לנו ולמה. המקרה הבא זה לא להתחשב בתהליכי הדב-אופס החדשים. קורה מצב שאנשי המחירות שלכם מוכרים, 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 ואז הלקוח צריך לעשות לו אונבורדינג ולוקח המון המון זמן. למה זה קורה? כי תהליכי הדב-אופס שלנו לא התאמנו אותם למצב החדש. במערכות SaaS, תהליך האונבורדינג הוא תהליך דב-אופס בפני עצמו שלא היה לנו מקודם. יש לנו כרגע שני תהליכי דב-אופס מרכזיים. תהליך אחד של עדכון גרסאות, שזה תהליך שכולנו מכירים ותמיד היה לנו אותו, והוא צריך לעבוד ללא הפרעה, ותהליך שני הוא תהליך אונבורדינג של לקוח חדש. שני התהליכים האלה צריכים לקרות בו זמנית ולא להפריע אחד לשני. כדי שהדבר הזה יעבוד חלק, אנחנו צריכים לעשות חיה חדשה שנקראת control plane, שזה למעשה מנהל את כל התהליכים האלה, את כל תהליך האונבורדינג, ובנוסף את תהליכי הטירינג והמטריקות ובילינג וכל היוזרים של הטננטים, וזה צריך להיות נפרד מהאפליקיישן פלן, שזה למעשה הסביבה של הלקוח. תהליך האונבורדינג חייב להיות ריפיטבל, הוא חייב להיות עשוי באוטומציה. לדוגמה, בתוך הקונטרול פלן שלנו יש לנו איזשהו API gateway ואיזושהי למדה שכל התפקיד שלה זה לעשות אונבורדינג ללקוחות. ברגע שה-API הזה מקבל קריאה, למעשה נוצר לנו application plane והלקוח למעשה אונבורדד למערכת, והתקשורת בין שני האפליקציות האלה נעשות באופן אסינכרוני, לדוגמה באמצעות event bridge. זאת אומרת, application plane עלה, הוא שולח הודעה לקונטרול פליין, עליתי, אני למעלה, יופי, אפשר, הלקוח יכול לעבוד. האוטומציה לא נגמרת בזה. כל התהליכים שלנו צריכים להיות automated. יש לנו את הסביבה שלנו, שזה המערכת SaaS. הדבר הראשון זה לפרוס את הסביבה. לפרוס את הסביבה צריך להיות תהליך אוטומטי. לאחר שפרסנו את הסביבה, לעשות אונבורדינג ללקוחות גם צריך להיות באוטומציה, כולל הקונפיגורציה שלהם, כולל הניהול יוזרים וכולל המיטרינג והבילינג. לאחר שכבר יש לנו סביבה ללקוח, הניהול של היוזרים של הלקוחות קצה. גם זה צריך להתבצע באמצעות אוטומציה. ועכשיו אנחנו הגענו לתהליך שכבר מכירים, שזה עדכון גרסאות. גם זה באוטומציה. ולבסוף, אם אנחנו רוצים להוריד לקוח מהמערכת, גם זה באוטומציה. שום דבר לא צריך להתבצע באופן ידני. וככה למעשה האונבורדינג של לקוחות נהיה הרבה יותר מהיר, הניהול שלהם הרבה יותר מהיר, וכמובן האופבורדינג גם כן מהיר ובלי צרות.
המקרה הבא, קסטומיזציות ללקוחות. לקוחות באים, מבקשים דברים, אנשים רצים לפתח, ואז מתלוננים, יש לנו הרבה בלגן בקוד, הרבה דברים לנהל, מלא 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 גרסאות, מה עושים? ובעצם הדבר הזה יוצר לנו technical debt, וזה נראה בערך ככה. יש לנו איזשהו קוד שבסוף פורס אפליקציה, ויש לנו בתוך הקוד קומיט שלנו איזשהו ברנץ'. ללקוח הראשון עבד מעולה. בא עוד לקוח, הוצאנו לו ברנץ' חדש, כי הוא ביקש שינוי. בא לקוח שלישי, ביקש גם כן שינוי, הוצאנו ברנץ' חדש בשבילו. ואז בא לקוח רביעי, והוא רצה משהו שדומה ללקוח השלישי, אבל היה צריך גם בשבילו להוציא ברנץ'. עכשיו תחשבו שיש לכם 50 כאלה. לנהל את זה, זה פשוט בלתי אפשרי. אז מה עושים? לא עושים. עוברים לקונפיגורציה. מעשה אתם צריכים לנהל קוד אחד, ובאמצעות פיצ'ר פלג, לנהל מה כל לקוח מבקש. לדוגמה, פה לקוח מספר 3 רוצה פיצ'ר מסוים, רק אצלו הפיצ'ר פלג הזה דולק, ורק הוא מקבל את הקוד הזה. למעשה, מה שקורה, כל לקוח מקבל חוויה אחרת באמצעות קונפיגורציה. אפשר לעשות את זה גם כן באמצעות טירינג, יש פיצ'ר פלג בסטנדרט, פיצ'ר פלג באדוונסט, אבל הקוד הוא אחד, אחד ויחיד. קוד אחד בגיטאפ שבסופו של דבר כל לקוח מקבל משהו אחר. לדוגמה, יש לקוח אחד שקיבל דיפלוימנט עם E0, ולקוח אחר קיבל דיפלוימנט עם 0, עם 0x. למה? כי זה מה שהיה בקוד, ובקוד זה נראה בערך ככה. איף פשוט שאומר, אם הדלקתי פיצ'ר פלג אחד, תעשה את זה, אחרת תעשה את זה. וככה בעצם אנחנו פותרים את הבעיה הזאת של הקוסטומיזציות. טוב, עכשיו דיברנו על מספר מכשולים שקורים במעבר ללקוחות SaaS, ודיברנו באופן תיאורטי, עכשיו הגיע הזמן לפרקטיקה, אז אני שמח להזמין את אורן מחברת סלברייט, שידבר איתכם על החוויה שלו. שלום לכולם, שמי אורן, ואני VP פרודקט של ה-SaaS פלטפורם בסלברייט. בעצם בסלברייט יש מוצרים שונים שרוצים לעלות לענן, ובעצם הפלטפורמה היא מוצר פנימי שמאפשר להם לעשות את זה. כמה מילים על סלברייט, הכלים שלנו מאפשרים לארגוני אכיפת חוק לבצע חקירות דיגיטליות, מה זה אומר? בסרטי הפשע שראיתם בשנות ה-80 או ה-90, אז השוטר היה רץ ולוקח תביעת אצבע ותביעת רגל. היום תביעות האצבע של הפשעים נמצאות בעולם הדיגיטלי, אנשים שולחים, מתאמים דברים במסרים מיידיים, או אפילו מבצעים את הפשע באמצעות הכלים האלה, ולכן נדרשת יכולת לנתח את המידע שעובר בתווך הזה. בעולמות הלא אינפורסמנט יש עולם של אינטליג'נס, שזה לפני הפשע, מנסים להבין מי זה הארגון פשע הזה ומי עומד בראשו. יש עולם של אופריישן, שזה אתם מכירים, זה השוטר שעוצר אתכם כי לא חגרתם, או שמזמינים מישהו כי בדיוק עכשיו נכנס גנב הביתה. ויש עולם, שזה העולם שאנחנו חיים בו, שהוא עולם האינבסטיגיישן, הוא עולם הבדיעבד. עולם הבדיעבד, הגופה כבר מתה, טוב, היא מתה בכל מקרה, אבל הגופה כבר מתה, הבית כבר נפרץ, וצריך לחקור מה קרה בדיעבד. ובעצם אם יש בזירה מכשירים דיגיטליים, טלפונים, מחשבים, הם משמשים בתוך החקירה הזאת. אז נבין קצת מספרים. סלברייט משרתת היום מעל 5,500 ארגונים, זה נשמע מפתיע, כי יש 190 ומשהו מדינות, כמה משטרות כבר יש, אבל רק בארצות הברית יש כמעט 18,000 ארגוני אכיפת חוק שונים, שלכל אחד מהם יש אפשרות לעשות חקירה דיגיטלית. סלברייט יש כ-1,000 עובדים, חברה ציבורית, ומשתמשים בכלים שלנו בבערך מיליון תיקי חקירה בשנה, כש... הגודל הממוצע של ראיה דיגיטלית, אם זה דאמפ ממחשב או דאמפ מטלפון, הוא כ-75 ג'יגאבייט. זה ענק. ויושבים אנשים במרכזי סייבר ומנתחים את המידע הזה, אז בדמיון ובסרטים זה נראה ככה, במציאות זה נראה ככה. ובעצם יש המון בעיות בתהליך הזה כשהוא און-פרם.
אתה מוציא את הדאטה, ויש לך עכשיו 70 ומשהו ג'יגה של דאטה, או 200 ג'יגה, ואתה צריך להעביר אותם ליחידה חוקרת. יכול להיות שאתה יושב בתלהסי, והיחידה החוקרת היא במיימי, ולך תעביר כזאת כמות של דאטה. ממש ממש קשה. הם עושים את זה בהרבה מאוד מקומות, פשוט ברכב. הם מסיעים את זה, וזה מאוד בעייתי, כי איך אפשר בכלל לשמור על מה שנקרא chain of custody, איך לדעת מי בכלל נגע בדאטה הזה. וגם היכולת לנתח, להוציא בכלל תובנה מתוך המידע הזה, היא מאוד מאוד מסובכת, יש מיליוני תמונות, עשרות מיליוני הודעות. וכאן נכנס לתמונה כלי של סלברייט, שנקרא גרדיאן, בעצם כלי ענן. אז אם אנטרפרייזים עברו לענן לפני 15 שנה, ובנקים לפני 10, עולם הגוורמנט זה חדש לו, יש לנו פה כמה אנשים מהגוורמנט, ובעצם הכלי הזה פותר את הבעיה, מעלים את הדאטה לענן, והוא מאפשר לראות, הנה מידע מטלפון, יש כך וכך suspicious media contacts וכאלה צ'אטים, ומי הבן אדם דיבר. כשאנחנו גם מפעילים היום AI באמצעות בדרוק של AWS, יש כאן בצד שמאל, אתם יכולים לראות ניתוח של הצ'אט, הוא אומר, הם מדברים על illegal activities, ויש להם על עסקאות סמים, ומגדירים, אומרים גם איזה מילה כזאת, פוקס, איזה מילת קוד. וזה היום בפרודקשן, כבר בבדרוק. אז הכל נשמע מושלם, יש מלא כסף וזה, ואמרו לי לדבר על פיטפולס, אבל כמו שאתם רואים, אין פיטפולס. אז זהו, שיש. אז יש לנו ארכיטקטורה של מייקרו סרוויסס, אנחנו לא צריכים להיכנס אליה כאן, ומסביבה יש קונטרול פליין ויכולות של פלטפורמה שמאפשרות אונבורדינג ובילינג ואת כל השירותים האלה. ועשינו כמו שהיה כתוב בספר של הקלאוד, ואמרו לנו, הקלאוד זה לא מוגבל, זה מגניב, זה מאובטח, והאמנו. וכשבאנו לנתח בעצם מה אנחנו צריכים לעשות שם, גם מבחינת סקיוריטי, מה שעמד לנגד עינינו זה בעצם הרגולציה המאוד מאוד מאוד מורכבת שיש בעולם הלא אינפורסמנט. תחשבו, בטח לא הייתם רוצים שמידע של נחקר או מידע של קורבן יזלוג, והרגולציה היא מאוד נרחבת, היא שונה בין מדינות, פיזמה ופדרם בארצות הברית, מופי זה לא מגב, זה הרגולציה הבריטית, ובעצם הלכנו לארכיטקטורה שככה נראתה לנו, שתאפשר את ההפרדה הטובה ביותר בין הטננטים. כמו שדיברו עליה קודם, פליקס דיבר, fully siloed. כל אחד קיבל, פינקנו את הטננטים ב-open search cluster משלו, EKS, חופשי, אמרנו, אנחנו חברה עשירה, קוסט לא מעניין. עד שלא תרד ה-CFO-ית ותשאיר, עולה לנו, כמה זה עולה לנו של שלמה ארצי, אין בעיות. וככה התחלנו, אבל אלוהים הבעיות. אז קודם כל, האפגרידים, ניוסיות, אם יש עשרות לקוחות, עשרות טננטים, שלכל אחד מהם יש שכפול מלא של הארכיטקטורה וכל המייקרו סרוויסס, אז הזמן שלוקח לעשות את האפגרייד הוא גדול. אתם אומרים, אולי אפשר למקבל, אבל יש גם גבול לכמה ראנרים אפשר להריץ. נושא המיינטננס, למי יש בעיה? למה? איך אני בכלל יכול להבין אם אני עכשיו צריך לעשות אפגרייד מגרסה 1.27 ל-1.29 של EKS, כי AWS מחייבת אותי אחרת, היא מחייבת אותי עוד יותר כסף, אז אני צריך לעשות את זה 100 פעם, אם יש לי 100 טננטים. ו... חטפנו לימיטים של AWS, left and right, קווטה. מי ידע? אמרו זה עובד, אמרו זה גדול. אבל יש מוגבל, כמות הרולים מוגבלת, כמות הקלאסטרים שאפשר להתקין מוגבלת, והקוסט. אז בעצם מה שהוביל אותנו ללכת קצת לעולם הפולד, הוא שירותי ה-AI, ששם
אי אפשר היה לפרוס כמויות אדירות של קלאסטרים, ובעצם הלכנו לפתרון שהוא פתרון שהרכיב הזה הוא פולד, אבל כלי ה-ETL פשוט נותנים לרכיב ה-AI, אומרים לו, הנה, טוקן, STS טוקן, וזה הדאטה שלי, בוא תיגש אליו, רק לזמן ה-ETL, ובעצם הצלחנו להתחיל לעבור לעולם שהוא פולד. מה-AI, עברנו גם ל-Open Search מאוחד, עם הפרדה ברולים, EKS עם הפרדה ב-Namespaces. ואנחנו בג'רני הזה. טוב, מה הייתי שמח שתיקחו מהשיחה הזאת? אחד, קודם כל, בג'רני שלכם צריך להיות alignment לביזנס. באמת צריך את כל הסקיוריטי הזה? זה באמת הפרופיל של הלקוח שלי? ומה שפליקס אמר קודם, פול וסיילוד זה מנעד, ואפשר להיות איפשהו בתוך המנעד הזה, כדאי to get it right בהתחלה. להיות מסוגלים לעשות שינויים אינקרמנטליים, כי היכולת האינקרמנטלית זה ה-Operational Excellence, זה בעצם בסופו של דבר מה שמאפשר לחדש, ואולי הכי חשוב, אל תפחדו להיעזר. השותפים הנפלאים שלנו ב-AWS, ב-SAS Factory, עזרו לנו מאוד בתהליך, וכמו ששמעתם ותשמעו, הם ישמחו לעזור. תודה רבה. אחד, שתיים? כן, שומעים. טוב, אז תודה רבה אורן על הסיפור המרתק, והנה שמעתם פה הוכחה אמיתית לאותם הנקודות שהעלינו קודם בשיחה. אז לסיום, אני רוצה לסכם מה למדנו היום. אז למדנו שיש פרופילים שונים של לקוחות שאנחנו צריכים ללמוד, צריכים ולא לנסות לפתור, לשרת את כולם בדרך אחת, אלא להגדיר טירים לפרופילים השונים ולהגדיר deployment models על הקשת שבין סיילו לפול, שהם אופטימליים לאותם טירים. לא פותחים ברנצ'ים פר לקוח, משתמשים בטירים, בפיצ'ר טוגלס ובקונפיגורציות. משקיעים באוטומציה, לא משאירים אף תהליך שהוא חוזר על עצמו והוא לא אוטומטי. את הדרכים השונות שבהם יגדל המוצר אנחנו חוקרים ומתכננים מראש, ולאורך כל הדרך משקיעים ב-cost optimization. ועכשיו לפני סיום הסיישן אני רק רוצה להזמין אתכם לסרוק את ה-QR קוד, אם עוד לא עשיתם את זה, להירשם לערוץ יוטיוב של AWS ישראל. תמצאו שם גם את כל התכנים של היום הזה, וגם את התכנים נוספים של מומחים, הכל בעברית. מקום נוסף, אם עוד לא ביקרתם, זה סקיל בילדר. סקיל בילדר גם כן, 600 הרצאות ומעבדות חינמיות, אפשר לעשות מנוי לתכנים נוספים מי שרוצה. וQR קוד אחרון שאני מאוד מבקש לסרוק ולהיכנס, סקר קצר על הסיישן הזה, זה מאוד עוזר לנו לדעת מה אתם חושבים, עוזר לנו להשתפר ולשפר את התכנים, אז בבקשה. ואם יש רק דבר אחד שתיקחו היום מהסיישן הזה, אז זה הדבר הבא. תבואו להתייעץ. ואם אתם מתכננים מוצר SaaS חדש, התחלתם לבנות או שכבר יש לכם מוצר קיים, אנחנו נדע לכוון אתכם איך לא ליפול במכשולים או איך לתקן אם כבר נפלתם. אז תיצרו קשר עם סולושן ארכיטקט שלכם. אם אתם לא יודעים מסולושן ארכיטקט שלכם, תכתבו לנו, נדע לקשר ביניכם. אז תודה שבאתם והקשבתם. אנחנו מאחלים לכם המשך יום נעים. בהצלחה רבה במסע ה-SaaS שלכם.